אני אזמין לעוד דבר בוגרים שהוא קצת יותר קרוב אלינו, בחור שהיה בקן כאילו עד לא מזמן והדריך אותי בכיתה ו', אורי סמך. אהלן. טוב, אז כאמור אני אורי סמך, ואני הגעתי לקן הזה לפני 10 שנים. בחקן הראשון שלי, חקן 77, שהוחלט שבזמנו הנושא יהיה 77, לא הייתה לנו במה, לא הגברה, לא מערכת תופים ולא גיטרות, והדבר היחיד שאני זוכר מכל החקן הזה זה שהופענו אני ועוד איזה ילד בגילי, שם על איפה שרשום אני כמו בבית. ישבנו שם אני והוא, לקחנו כל אחד 2 מקלות, 2 כיסאות פלסטיק מולנו ותופפנו עליהם. וזה היה חקן 77. בזמנו היינו 3 חניכים בגוץ, סביב 4 בצבר ו6 מד"ציות מאוד רציניות, וזה היה כן רחובות השומרים, שבזמנו עוד לא היה על שם תוסיה אלטמן. שירותים לא היו, הסלים האלה לא היו, האקליפטוס המרשים הזה לא היה. ובעצם במרוצת השנים בשנות החניכות שלי פה בקן ראיתי את המקום הזה גדל ובאמת מתלבן, אם להודות באמת על הצבע החדש. מרשים מאוד הצבע, תודה רבה לכם. בקיצור, מאוד מרגש אותי להיות פה אחרי 10 שנים מהפעם הראשונה. חניכים מרובים וחניכות מרובות, ברוך השם, יש פה. וזהו, ותודה לכם על האירוע המדהים הזה ועל הקן הנפלא הזה.